איך שהזמן רץ, רק אמרת מודה אני וכבר אתה מוצא את עצמך במניין של מאיריב. עדיין מתאוששים מהניקנות של פסח וכבר מתחילים לרשום את הילדים לקייטנות. עוד לא סיימת לשלם על התפילין של הבר מצווה ועוד רגע כבר מתחילים שידוחים. אתה עם עיניים עצומות ב-770, בהתוועדות, מצייר את תואר פני קודשו של הרבי. מנסה לקבל החלטה טובה, על אמת, עד הסוף, משהו שיזיז באמת. אתם מכירים את הרגעים הקדושים האלה, בנעילה, בהקפות, בי"ט כיסלב, בי"ד שבט, במשתה פורים, בסעודת משיח, בגימל תמוז. גימל תמוז, 30 שנה, ואני עדיין מחכה להחלטה הזאת. ההחלטה שלי שבאמת תעשה לרב בנחת, שבאמת תזיז. אז הנה החלטה שבאמת תשנה. הדרך הישרה, הקלה והמהירה לפעול התגלות וביאת משיח היא על ידי לימוד ענייני גאולה ומשיח. זאת לא רק סגולה, זה לא רק עניין קדוש, תפילה או מנהג, זה לא עוד שיעור תורה, זאת נבואה. דברים שהרבי שליט המלך המשיח אמר והגיע בעצמו לכל העולם. בואו נאמין ברבה, בואו נאמין לדבריו הקדושים. בואו נכניס את החיים שלנו למוד של גאולה. בואו נקבל החלטה טובה אחת על אמת. החלטה שתעיף כבר את הגלות הנוראית הזו ותביא לנו בפועל את ההתגלות של הרבי מלך המשיח. חסידים, יש לנו את הכוח לשנות. בהשקעה של כמה דקות ביום אנחנו מביאים את הגאולה בפועל ממש. זה קורה ממש עכשיו, פשוט. פותחים את הספר, הדרך הישרה, בעמוד של היום, ולומדים עניין בגאולה ומשיח. מאמינים בנבואה, לומדים גאולה.